שלום, אני ליאת מחברת IT, אני רוצה להסביר על החלפה של קניסטר במכשיר של הביקר. אז נגיד שהקניסטר הזה מלא, עכשיו הוא לא, אתם באים, תתקרבי רגע פה, יש כאן חץ שחור, אתם מוחצים בה. זה משחרר לכם את הקניסטר, אתם מושכים אותו החוצה, תדמיינו שזה מלא. איפה היה השחור הזה שם? אני מטביעה, זה כאן, אוקיי? מדמיינים שזה מלא. עכשיו, אנחנו מנתקים את זה. מכאן, מהנקודה הזאת. בסדר? רקבתי קניסטר חדש. אני, שימו לב, נקודה חשובה בחיבור. אם הקניסטר מגיע ככה, זה אטום. אנחנו פותקים את הפקק הזה, כאן יש פקק נוסף. אם זה מגיע ככה, זה אטום. תסתכלי פה. אנחנו פותחים את כל הפקקים. שימו לב שזה פקקים והם אטומים. אטומים. כשפתחנו את כל הפקקים, אנחנו מחברים. זה הקניסטר החדש שאנחנו נדמיין. אנחנו מכניסים את הקניסטר. חשוב מאוד לחזק את זה בשתי הנקודות, שזה כאן וכאן. ושמענו קליק. Okay. גם אם אין קליק חזק, אפשר לוודא שזה בפנים, על ידי משיכת הקניסטר כלפי מעלה. לאחר שהחלפנו את הקניסטר, החמצן עדיין סגור, ואנחנו עוברים להדלקת המכשיר. שלזה יש סרטון נפרד. סיימנו להדליק את המכשיר, המכשיר דולק, יש וקום, אנחנו מעבירים את זה באקסטרנל לוואקום קיר, ומדליקים את החמצן על חצי. שימו לב, אם אנחנו מדליקים את החמצן על 5, החבישה תתנפח כמו בלון, וכל האפקט של הטיפול לא יהיה קיים. אזי, סיימנו להחליף, מדליקים, פותחים את האנטיביוטיקה, פותחים את החמצן על חצי, ומעבירים את זה לסאקשן קיר שזה אקסטרנל. תודה רבה.